האדמו"ר הזקן מתייחס להכנות לחג השבועות בסימן תכ"ט, 30 יום לפני החג צריכים ללמוד את הלכות החג, ואז הוא נותן דוגמאות. דוגמה שמפורים אנחנו צריכים להתחיל ללמוד את ההלכות של פסח, ומאי באייר צריכים ללמוד את הלכות חג השבועות. זה הפעם היחידה שמוזכר בחב"ד אי באייר, שצריך להתחיל ללמוד את הלכות חג השבועות אז. מחר יש לנו את היורצייט של שמואל הנובי, זה מוזכר כיום סגולה. אדמו"ר הזקן, לא אדמו"ר הזקן, אבל שולחן ערוך מזכיר אותו בסימן תק"פ, שזה היה נחשב כיום תענית צדיקים. יש כאלה שנהגו לעלות להתפלל על הקבר שלו וכיוצא בזה. מראש חודש בסיוון, שזה ביום רביעי הבא עלינו לטובה, לא אומרים תחנון עד י"ב בסיוון, כולל י"ב גם כן. הרב כותב שצריך להוסיף בלימוד התורה, צריך להוסיף בלימוד ניגלה, צריך להוסיף בלימוד חסידות. הרב הרש"ב בימים האלה שלפני חג השבועות היה אצלו מהירות הזמן, ושכאילו מאוד מאוד עסוק מפני שצריך להתכונן למתן תורה. מנהג חב"ד בנוגע לתספורת, השנה אי אפשר להסתפר ביום ראשון הבא עלינו לטובה. כתוב שעד ערב חג השבועות ביום יום. עכשיו צריך להבין מה זה ערב חג השבועות. אז אני לא אכנס לפלפול, בשורה התחתונה אפשר לקרוא ערב חג השבועות כבר מהלילה. זאת אומרת, ממוצאי שבת השנה אפשר לקרוא לזה ערב חג השבועות. ואף על פי כן, מכיוון שכתוב בספרים שבכלל במוצאי שבת, בלי קשר להשנה, יש עניין לא להסתפר, ככה כותב רב חיים פלאג'י בכף החיים שלו, אז יש עניין שלא להסתפר במוצאי שבת, אז מי שיודע שהוא לא יספיק מחר, ואחרת חלילה הוא ייכנס לחג לא מסופר, אז כן, אז שיסתפר כבר בלילה במוצאי שבת. אבל מי שיכול לעשות את זה ביום ראשון, עדיף לעשות את זה ביום ראשון, יש בזה... ביום שישי לא. ביום שישי לא, השנה לא, מכיוון שיש לנו יום אחד הפסקה. יש פעמים שזה יצא שבת ומיד ערב שבועות, אז אנחנו יכולים לעשות כבר ביום שישי, השנה לא. מותר מהבוקר ממש? יום ראשון מותר מהבוקר, זה ערב חג לכל הדיוקים, מכיוון שזה כאילו זלזול בשבת. כי שבת הייתי עם שערות, ועכשיו בלי שערות. האמת היא שהיה אפשר לבוא ולהגיד, כן, אבל זה שהייתי בשבת לפני בלי שערות, עם שערות, זאת אומרת שהיה אסור, זה קצת שונה. אז לכן אני אומר שבשעת הדחק בוודאי שאפשר גם במוצאי שבת להסתפר כשבן אדם יודע שהוא לא יכול אחרת. בנוגע לקציצת ציפורניים, מי שלא קצץ בערב שבת, שצריך לקצוץ, זה מצווה לקצוץ ציפורניים בערב שבת, אז לקצוץ בערב יום טוב. בנוגע לחג השבועות, חג השבועות זה אמנם חג, אבל יש לו התייחסות שהוא גם כן כמו ראש השונה. יש ראש השונה לאילן בט"ו בשבט, ויש ראש השנה לפירות האילן, שזה בחג השבועות. אצל הרב הרש"ב, תפילה של ליל חג השבועות, זו הייתה תפילה שהוא מתפלל אותה באריכות כמו ליל ראש השונה ביחידות בחדר שלו. זאת אומרת, זה היה יום רציני. ולכן, זה כמו שכתוב בספרים, שכמו שערב ראש השונה זה זמן של תשובה, אז גם ערב חג השבועות זה זמן של תשובה בכל העניינים שקשורים לתורה. אז האדם צריך לעשות בזה כמה שהוא יכול עבודה פנימית. בספרי חסידות כתוב שמעיקרי ההכנה לחג השבועות זה העבודה של ואהבת לרעך כמוך, כאיש אחד בלב אחד, והבקשה של הרבי, בקשה נפשית, בשבוע הבא, בעלות המנחה, לעשות התוועדות חסידים וישתתפו כולם ביחד, זה מה שנקרא אחדות, לקראת חג השבועות, זה הבקשה של הרבי תמיד בפרשת במדבר. יש עניין בערב יום טוב, נפסק בשולחן ערוך, יש עניין לעשות הפרשת חלה. זאת אומרת, אישה שיודעת שהיא תוכל לעשות הפרשת חלה של קילו 200 בלי ברכה, קילו 666 עם ברכה, יש בזה עניין, יש בזה חשיבות, ולהשתדל בזה מי שיכולה. בסידור בית הבחירה, וגם בספר יסוד ושורש העבודה, הם כתבו שנכון
למעט באכילה בליל שבועות, וזה מאוד הגיוני, משום שכשבן אדם אוכל הרבה, אז אחר כך הוא נרדם. ובפרט שעכשיו זה לילה, והלילה כאילו עד שאוכלים זה כבר טיף טיף בתוך, בתוך, בתוך הלילה, אז יש עניין שבן אדם יאכל, איך אומרים, במידה מתונה. המנהג היה זה שבליל שבועות אוכלים מאכלי בשר. למה? כי ביום טוב צריך לאכול בשר. מתי היו אוכלים את המאכל חלב? היו אוכלים אותו בבוקר. מתי היו אוכלים אותו בבוקר? מכיוון שאחד הטעמים המרכזיים לזה שאוכלים מאכלי חלב בחג השבועות. זה מפני שיהודים קיבלו את התורה, אז נודע להם שהכלים שלהם הם טרפה, והם היו לא יכלו לאכול מאכלים בשריים מבושלים, אז הם אכלו רק חלבי, אז על זה, זכר הזה, אנחנו אוכלים את החלבי בחג השבועות. אז כתבו חלק מהפרשנים שכיוון שהעניין של קריאת התורה זה בשבילנו העניין של מתן תורה, שלכן אנחנו עומדים עם הפנים לספר תורה כמו במתן תורה, והיו אצל חסידים שנוהגים להגיד אחרי קריאת התורה מזל טוב, והם אחר כך שינו, אומר הרב רייץ, ולא אמרו את המזל טוב אחרי קריאת התורה, מפני שיש עניין לא לדבר דברים בטלים מתחילת התיקון בליל שבועות עד כתר של מוסף שאחרי שבועות. אז כיוון שכך חסידים, לא, אני אומר שיחה של הרב הרייץ, חסידים נהגו, זה שיחה של הרב הרייץ, חסידים נהגו לא להגיד את המזל טוב אז, כי אז אנחנו עדיין לפני הסיום, לפני שאמרנו כתר, אבל אחרי שגמרנו מוסף, הסתיים התיקון, אמרו כבר כתר, יתנו לך. יתנו התיקון ליל שבועות, עד כתר של מוסף. לא לדבר דברים בתהילים. אחרי כתר אפשר. קודם כל, אתה רואה איזה הבדל בין אנשים פסימיים לאנשים זה, יש לו ראייה חיובית, אבל זה אפשר. אבל אחרי כתר אפשר. אז חסידים היו... אנחנו לאט לאט. אז אנחנו נשתדל לא לדבר דברים בתהילים. מה זה דברים בתהילים? תיקון זה לא דברים בתהילים. אבל לשבת עם החבר'ה, עם טרמוסים וקפה וזה, ולהשלים את מה שלא עשו שנה שעברה בליל שבועות, זה בטח לא העניין. העניין של ליל שבועות, בדרך אגב, אצל הרבה לא הייתה אמירה של תיקון בבית הכנסת. אמר את זה בחדר, זה היה, כמו שאומרים, עבודה. כל השנים תיקון ליל שבועות אצל הרבה היה בחדר. וזה היה הסדר, ובפשטות זה יום שאתה צריך פשוט להגיד, והרב רייץ כותב שאמירת התיקון צריכה, העבודה של ליל שבועות, כמו ראש השונה, אמירת אותיות התורה, ולהגיד את זה במתינות. נו, אז תעשו חשבון. אם עד שנכנס השבת חג זה כמעט שבע, ואחר כך עד שמתפללים מעריב, וזה צריך להיות תמימס, ומתפללים מאוחר את המעריב, ואחר כך הולכים הביתה, ועד שמסתדרים, ועד שאוכלים, ועד שזה, וכל העניינים. עד שמתי מגיעים להגיד את התיקון, זה כבר די מאוחר. אז עכשיו אומר השלו שצריך לכתחילה להגיד את התיקון, מי שיודע להגיד אותו עם טעמים. זאת אומרת, אתה גם אומר אותו עם המנגינה, ואתה צריך להגיד אותו מילה מילה, אז תגידו לי אתם, איפה יש זמן לשיחות? זה קם קם, בקושי אפשר להספיק את התיקון, בלי תהילים. בקושי אפשר להגיד את התיקון, אם זה גם ההוראה של הרב רייץ להגיד אותו במתינות, ואם זה גם ההוראה של השל"ה הקדוש להגיד אותו עם טעמים, אתה צריך כבר, עכשיו אתם מבינים למה הרב הרש"ב היה מתחיל את התיקון בהדלקת נרות. הרב הרש"ב מהדלקת נרות היה מתחיל את התיקון, כי אחרת ספק אם אתה יכול להספיק אותו. כי אתה צריך להגיד אותו לאט, במתינות, ועם טעמים, צריך להספיק. הרב, זה נכון שיש עניין שהפעם שמעתי מישהו ש... זאת אומרת, שיש עניין לא להבין זאת אומרת, שיש עניין לא אותיות, להבין... אותיות התורה, זאת אומרת... שיש עניין ממש לא להבין כדי שזה יהיה זה? כדי להגיד את המשפט הזה, אנחנו צריכים לחלוק על אלתר רבי בשולחן ערוך בהלכות המותרת, שאומר שיש לימוד התורה, לפחות תורה שבעל פה, אם זה משנייס, הוא לא לימוד אם זה לא הבנת. אז מילא תורה שבכתב אני יכול להבין, אבל כשאתה מגיע למשנייס שיש לך שם, וכשאתה מגיע לתרי"ג המצוות, אם אתה לא מבין, לא קיימת כלום. אז ברור שההבנה מסוימת צריכה להיות, אבל אתה שואל, האם זה צריך להיות
עיון ופלפול ודיוק, זה לא. הלילה הזה זה לילה של קבול הסויל, עבודה של קבול הסויל. אומר הרב הריאץ, שבלילה צריך גם במחשבה וגם בדיבור להגיד, ריבונו שלא יאמר ריני מקבל אולי אול תוירה. אול תוירה זה הפשט, זה אול הרבוץ הסתר, זה אול ללמד מישהו אחר, זה ללמוד בעצמי, זה כולל את כל העניינים ביחד. ובן אדם צריך לא רק להגיד את זה, אחר כך זה ייתן לו נתינת כוח גם כן לעשות את זה בפועל ממש. באמת אני שואל. אני רוצה לשאול אותך, אם אתה למשל, אם אתה למשל עומד פה, אני לא יודע אם אתם מוכרים פה את העליות ועושים משברך בכסף, תאר לעצמך שהגבאי עושה לך משברך, ובסוף הוא אומר, בעבור שאיתן, ואתה אומר 300 שקל, בלי נדר. אינו, הגבאי יעביר אותך? אני שאומרים בלי נדר, אני חצילה. זה בעיה שאני מבין. כן. אני שמעתי בזה כנסת שעושים לך. כן, אבל הוא מתכוון שתעשה את זה ברצינות. בלי נדר, אבל שתיתן. שיחס זה שלום לא יקרה ש... כן, כן. שמקבילים להגיד נדר. טוב, יש החידו כותב, מביא את זה, כמה מביאים את זה, שיש עניין להגיד את התיקון תכף אחרי הסעודה, ולא להפסיק באמצע, זאת אומרת, לא להפסיק באמצע בדיבורים, יש בזה עניין. מי שרוצה, אדרבה, זה דבר חשוב מאוד, מי שיכול זה בוודאי נכון. נקודה נוספת, הבן איש חי כותב להגיד את התיקון בעמידה. למה אני אומר את זה? מה, אתם חושבים שכל אחד יכול לעמוד בזה? אבל אתם מכניסים את המתח גבוה, אז 50% לפחות יהיה. הבן איש חי אומר להגיד את התיקון בעמידה. טוב, מי שיכול, אבל זה סגולה מה שבטוח שאתה לא נרדם. אם אתה עומד אותו בעמידה, אתה לא תירדם. מי שיכול. נקודה נוספת זה נשים. האם נשים יש עניין להגיד תיקון? בדורות קודמים בכלל לא הייתי מעלה את השאלה הזאת, אבל בדור הזה שנשים עושות את כל העניינים כמו גברים, אז הן שואלות האם אפשר. אז אני אומר את זה שאישה שספרה כל הספיר הסוימר, כותף כף החיים, שיש לה עניין גם כן בתיקון. כמובן שהשאלות האלה נשאלות רק על ידי רווקות, לא על ידי נשים נשואות ודי למייבין. נקודה נוספת, מי שהצליח לסיים את התיקון בלילה, אומר הרב הריאץ, שמי שזוכה, או בשם הרב האמצעי הוא מביא, שהוא זוכה לכיסרו של טוירו. זה שחייה שאנחנו אפילו לא מבינים מה זה, אבל הוא אומר שזה. מי שלא הספיק להגיד אותו בלילה מאיזה סיבה שלא תהיה, אומר הרב הריאץ, שישלים אותו ביום. כיסרו של טוירו זה לא 48 דברים שנמצאים... כיסרו של טוירו בפשטו זה ללבוד הלוחס, כאילו. זה הקטר שככה אל תראה במזור בטניה. בנוגע לעלות השחר, מי שאומר ברציפות את התיקון, גם אם מגיע לעלות השחר, הוא לא צריך ליטול ידיים, הוא לא צריך להגיד, להפסיק לברכת הטוירו, אלא הוא פשוט ממשיך הלאה את התיקון כרגיל. מי שאחרי עלות השחר, עוד כחפת הדרים, הוא נפל על השולחן והוא נרדם ואחר כך הוא רוצה להמשיך, אז הוא יצטרך ליטול ידיים קודם והוא יצטרך גם כאן לברך ברכות השחר, משום שהתחיל יום חדש, הוא לא יכול להפסיק את זה באמצע. יש כמה שיטות בעלות השחר? בעלות השחר יש לו שלוש שיטות. אנחנו מחמירים מהשיטה הראשונה, זאת אומרת, שאנחנו מדברים. כן, 120 דקות לפני הנץ. שמה זה אומר? שעתיים? לא משנה, אבל אתה הרי אומר, זה לא נפקמינה בשבילך, כי אתה הרי אומר את התיקון ברציפות, אז מה הבעיה? אתה יכול להמשיך הלאה. 1-2 מסיים, אז תמיד יש את השאלה אם הולכים למקווה, לא הולכים למקווה. הולכים למקווה, כתוב קודם עלות השחר. יש עניין לך למקווה? ודאי שיש עניין לך. לא, השאלה זה אם לך למקווה. זה האריזה על זה, זה מקובל, מה? לא, השאלה היא אם יש עניין, ואחרי זה, בוא נאמר, אחרי זה הולכים לישון, בבוקר, ואחר שם. כך בוודאי, זה אחרון לתפילה, אתה צריך עוד פעם ללכת למקווה. מה השאלה? אני שמעתי רב גדול עליו השלום, הוא היה ראש ישיבה שלי, שהוא אמר שלא צריך פעמיים, פעם אחת. רואים, מי שעושה מקווה אחרי חלות השחר, אז... מנהג החסידים היה שצריכים לעשות פעמיים מקווה. זה המנהג היה, מה אנחנו... והמקווה זה דווקא... הלכת לישון, מה, אתה הולך עכשיו לקבל את התורה, ואתה לא... איך אומרים, עם הקרית על הפנים, נו באמת. רגע, והמקווה של הלילה זה דווקא אחרי עלות השחר, או ברגע שסיימת... קודם עלות השחר. מה זה קודם עלות השחר? זה זמן מה עלות השחר. אפשר לומר שבחצי שעה לפני עלות השחר הראשון אתה כבר יכול ללכת. שמה זה הראשון? שלוש ורק שעות. זה יוצא... זה השעתיים. נץ ורבע לשש? מה?
זאת אומרת, בשתיים אם סיימתי, אין עניין ללכת למקווה. אני אגיד לכם ככה, העלות השחר הראשון, 120 דקות שאנחנו סופרים, זה לא דקות כאלה, זה דקות זמניות. אז אם יש לך לוח לדקות זמניות, זה כתוב. זה יותר, נו. זה יכול להיות קצת יותר. שעה זמנית זה שעה ושמונה דקות. היום זה שעה ושמונה דקות. זה יכול להיות טיפ טיפה, אז זה לוקח אותך אחורנית קצת. אז זה יכול להיות קצת לפני. הייתי אומר שמשתיים וחצי, ברבע לשלוש, אתה כבר יכול ללכת. צריך דווקא קודם. קודם, זה כתוב על לשון קודם, כן. המקווה נפתח פה? אם לא, תפתחו אותו, מה השאלה? עשרת הדיברות נותנים לגדול, כך כותב המוגן אברום בסימן תף קוף ח' והרבי הזכיר שנותנים את זה לרב באותו מקום, תף שמ"ו, והרבי עשה מזה עניין חשוב. וצריך מאוד להיזהר בשמיעה של עשרת הדיברות, ומביאים גם כן קטנים, ובספרים, גם בספרי קבלה כתוב, אתה צריך לחשוב שאתה עומד לפני הר סיני, ואתה שומע את עשרת הדיברות מפי הקדוש ברוך הוא, מפי משה רבינו, וכולו וכולו. הרבי הנהיג שיביאו את כל הילדים, גם הילדים הקטנים, אבל הלשון זה מבין חודש ומעלה, ולכן צריך לקחת בחשבון שאם אתה מדבר על ילד קטן, ממש חלוש וזה וזה, על מטה מגיל חודש, אתה לא צריך לעשות מזה עניין. הרבי לא אמר שמגיל אפס תמיד... הלשון של הרבי מבין חודש ומעלה. אני מצטט לך את הלשון של השיחה. והרבי ביקש שיוסיפו, שהרבי ראה את הפרוספקטים שהוציאו, אז הרבי ביקש שיוסיפו עוד. מדוע לא הוסיפו אם הבריאות מרשה לו? זה הלשון שהרבי ביקש שיוסיפו, אם הבריאות מרשה לו. כמובן שאם יש, שיש ילד שהבריאות מרשה לו גם לפני חודש ימים, אז כמו שאומרים בכבוד. אבל זה לא תמיד זה ככה, ולפעמים צריך לקחת בחשבון, לא להכניס אף אחד לסכנה וכאלה. סעודת, אז לכן אני חוזר, המנהג היה לעשות סעודת חלב ביום. בישיבות, מפני טעמי חיסכון, היו עושים את הסעודה של החלב בבוקר עם המזיינס של לפני התפילה, ואחרי התפילה היו עושים סעודה בשרית, אבל זה לא הסדר, זה רק שרוצים לחסוך. הרבי לא היה עושה ככה במפורש, לא? הרבי גומר את התפילה, עולה לחדר, אחרי התפילה. אחרי התפילה, אתה אומר לא, כן, לא, ואמרת לא נכון. אז אתה זהו, אתה מבלבל גם אותנו, וגם אלה שישמעו אחר כך את הדברים. עזוב, הרבי לא היה עושה את החלבי לפני התפילה, אלא אחרי התפילה, והוא אכל מזוינס. ומזוינס זה סעודה לכל דבר, לפי אלתרבה זה סעודה לכל דבר, לא חייבים ליטול ידיים על החלבי, אלא זה יכול להיות סעודה. אחר כך היה הפסקה של שעה, ואחר כך היה מאכל בשרי. אני רוצה רק לעורר, ככה נהוג על האופן היותר טוב. אלה שיוצאים לבתי מלון, הסדר בבתי מלון זה שסעודת החלבי זה בלילה, וסעודת הבשרי זה ביום. אלה שהולכים להתארח אצל הורים, משפחה, במה שנקרא אצל עמכו ישראל, אוי לא משה, מה שתרצו, הם עושים את הלילה כבר בסעודה חלבית. אז בבקשה, לא בגלל השיעור שלי שיעשו חס וחלילה מריבות על החלבי הזה. אני זוכר שכשהיינו בחורים בישיבה, אז הבחורים היו מתפלפלים ביום של תענית, האם אפשר לאכול לפני עלות השחר, אז מתי זה בדיוק עלות השחר, ולפני 120 דקות, אז המשפיע אמר, רב חיים אשכנזי, אמר, ותעשו ותתנו גם לאחרים ותכתבו את המילה אוכל בגדול, ושזה יהיה ככה בפתח של הזל, שיהיה ברור. חסידים לא עשו מאוכל יותר מדי עניין, ואלתר רבי כותב שכל המצוות והמנהגים שקשורים עם אוכל לא נהגו להיעדר בהם. חוץ מכזית מצה וכיוצא בזה, אבל לא עושים מזה עסק. אפילו במצוות עונג שבת של האוכל של שבת, חסידים לא עשו מזה עסק. אז כיוון שכך, אם יש משפחה שהם אוכלים חלבי, אז אל תבואו ותעשו מזה, הם עושים חלבי בלילה, אל תעשו מזה, כמו שאומרים, מריבה. עניין של מנהג. מנהג. וזה אפילו... בוקר, ערב. כן. יש איזה סעודה ביום חלבי, ואחר כך אחרי ברכת המזון, נגיד, מחכים שעה ואוכלים... מי שעושה סעודה חלבי ביום, ואחר כך הוא מחכה שעה, אז על פי פשט הוא יכול לחכות את השעה הזאת מהזמן שהוא סיים לאכול. על פי קבולה מביא השלה הקדוש שזה מהזמן של ברכת המזון. יש אז מכתב מהרבי, לא ברור מהמכתב של הרבי אם זה הנהגה לכולם, אלא הוא כותב יש שנהגו ככה, אבל זה לא ברור שזה מנהג לכולם. מי שיכול לברך ברכת המזון ומשם לספור את השעה, מה טוב.
השאלה מה יותר נכון לעשות, האם צריך דווקא לאכול ארוחה מסרית, ואז לאכול חלבי לפני? אתה תחכה, כן, יש מצווה. לא לעשות ארוחה חלבית, ואז לאכול אחר כך משהו בשרי אחד. כן, עושים את הארוחה חלבית, ממתינים שעה ורק אוכלים בשרי. כן, כי אחרי הבשרי תצטרך להמתין 6 שעות, וזה חתיכת סיפור. בכאב בעצם של החלבית, תמיד זה לוקח שעה וכל אופן. זה לא רוצה. טוב, אני רוצה להתייחס. מה איתנו? הרב הרייץ מביא בספר השיחות תפשין ד' שהמנהג בחג השבועות לספר סיפור מהבעל שם טוב, מכיוון שזה היום שיורצייט שלו. הכל מוידים שבעצרת באינן לוחם, חצי להשם וחצי לכם. ואף על פי כן, אז לא כל היום אוכלים, צריך לנצל גם את היום במשך הזמן גם כן ללמוד תורה. מביא הרב הרייץ באגרות קודש שלו בחלק A, שחג השבועות זה זמן מתן תורותינו, זמן רצון למעלה. והשם יסבורך, השם יתברך מטריד את המקטרג על עם ישראל כדוגמת הטרדתו בשעת התקיעות בראש השנה. ויום הקדוש דצום יום כיפור. זאת אומרת, אשר חג השבועות הוא זמן המוכשר לעשות הכל לטובת לימוד התורה והעבודה ביראת שמיים. וכן להתעסק בתשובה בנוגע לתורה. טוב, אז אפשר, כמו שאומרים, לקבל החלטות טובות בנוגע לשיעורי תורה, בנוגע לכל העניינים האלה, ועוד כמה מילים בנוגע להכנות הרוחניות שמוזכרות בשיחות של הרב בנוגע לחג השבועות. אז קודם כל, המוזכר שלומדים את הדיבור המתחיל בחודש השלישי שנמצא בתוירו עיר, בתחילת פרשס יתרו, שזה הכנה למתן תורה, ואומר הרבי זה שייך לאנושים, נושים וטף, כל חד וחד לפום שיעור הדילי, ללמוד את המים הרזה לפני חג השבועס, ויש עוד, הרבי מזכיר שאף על פי שיש הרבה תרדות לפני החג, בכל זאת חייבים לעשות הוספה בלימוד התורה, והוספה בצדקה, מפני שהחידוש של מתן תורה זה שניתנה אפשרות לזכך את גשמיות העולם, והזיכוך של הגשמיות של העולם נעשה באמצעות מצוות הצדקה באופן הכי הכי חזק. ויש עוד עם כל זה שהחג השבועות זה רציני, כשהרבי הרייץ ראה פעם חוסיד אחד שאומר את התיקון בבחיות, אז הוא אמר לו שלקבלת התורה צריך ללכת בשמחה ובטוב לבב. אז אתם מבינים את האיזון פחות או יותר. יש רצינות, לא מדברים, אז, נו, אז אתה מרגיש כבר ככה, אז אתה רוצה לבכות, ואז אומרים לך לא, צריך ללכת בשמחה ובטוב לבב, זה צריך להיות בתנועה של שמחה. הרב אמר לגבי זה שמסבירים סיפור הבעל שם טוב, אין גם את העניין שדוד המלך גם נפטר בחג השבועות. כן, דוד המלך נפטר בחג השבועות, זה פשוט. אבל החידוש, בתור חסידים, ספר סיפור מהבעל שם טוב. אם תספר גם מדוד המלך, זה יהיה מאוד טוב. יש כאלה שנוהגים, מביא אלתר רבי שיש כאלה שנוהגים שבזמן ההפטרה של חג השבועות, שעומדים בהפטרה, ואדמו"ר הזקן מביא את זה בשולחן ערוך, לעמוד בזמן ההפטרה, ו... בשולחן ערוך. כן. כמעט. בגלל שזה הפטרה... מי? הפטרה חשובה, זה הפטרה של מראה יחזקאל. כל המרכבה העליונה, זה הפטרה חשובה, וגם לתת אותה, לקרוא את זה למישהו שהוא חשוב, ואז הוא מגיע לשלימוס. טוב, כעת אני רוצה להתייחס לכמה נקודות נוספות שקשורות לחג השבועות, ואחר כך ניתן גם זמן לשאלות. קריאת התורה לילדים. הרב תיקן שיעשו קריאת התורה לילדים מפני שבנינו ערבים בעדינו. עכשיו, בנוגע לקריאת התורה לילדים צריך לקחת כמה דברים שלא כל כך מפורסמים. מספיק, מפורסמים, אבל לא מספיק. אנשים לוקחים את הספר תורה, יוצאים איתו לגנים ציבוריים. זה בדיוק לא ההוראה של הרבי. ההוראה של הרבי בשיחה מוגעת, יאספו את כל הילדים, הן הבנים והן הבנות, בבתי כנסיות, במקום קדוש,
בזמן קריאת התורה עד עשרת הדברות. זאת אומרת, חלק מהעניין זה להביא אותם למקום קדוש. אז מעבר לזה, הפוסקים מתייחסים לזה שבגנים ציבוריים יש, חוץ מכבודכם, צואה של כלבים, ואף על פי שהכלבים אמרו עליהם בשולחן ערוך שהצואה שלהם היא לא בעייתית, זה נשתנו הכלבים. זה היה פעם, כשהם אכלו אוכל מסוים, זה היה פעם. היום הצואה שלהם היא בעייתית מאוד, וגם חתולים, וגם זה לא זה, ויש גם כן מראות שהם לא מתאימים, שבזמן שיהודי שומע עשרת הדיברות, אז זה יהיה במראות לא, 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 לא צנועים. אז לכן, מי שיכול לפחות... כמו שזה הבעיה המרכזית, כי גם בפארק מסודר אין בעיה של כלבים, זה נקי. בסדר, אבל יש את ההוראה של הרבי. אז שליח של הרבי צריך לעשות את ההוראה של הרבי להביא הילדים לבית כנסת, למקום קדוש. הוא מקרבן לתורה, ולא מקרב את התורה אליהם. זה סדר איך עושים את זה. מי שלא יכול בשום פנים ואופן, אז אנחנו צריכים לראות איך הוא עושה את זה באופן המותר. אז כשרוצים לטלטל ספר תורה ממקום למקום, דבר ראשון בהלכה כתוב שצריך 10 יהודים שילכו איתו ביחד. 110 יהודים זה ירד לשניים. שניים נוספים מעבר למחזיק, אף על פי שזה לא כזה מוסכם, הזוהר הקדוש כותב שזה צריך להיות 10. אבל ככה התקבל שאפילו שניים, ומשניים זה הפך להיות גם כן אחד. עכשיו להביא, כתוב שצריך להביא ולעשות 3 קריאות. אז זה הפך להיות שלא, 3 קריאות בבית כנסת של יד, לא בגן שבציבורי. הרי אי אפשר לעשות בגן 3 קריאות, בדרך כלל. אז זה לא הסדר, חברים, זה לא העניין. העניין הוא, אם רוצים להביא ספר תורה ממקום למקום בתוך החג, צריכים לסדר ארון קודש. יש ארון קודש נייד, וזה היתר היחיד שיש, זה היתר לפחות לדעה אחת, שאתה מביא ארון קודש למקום, ארון קודש קטן, אז כתוב שלא צריך לעשות 3 קריאות, אלא מכיוון שהבאת את ארון הקודש, אז חיבדת את המקום, ואתה יכול לעשות איתו את הקריאה באופן הנכון. נקודה נוספת זה שלפעמים, אם אתה באמת אוסף אנשים מהרחוב, אז אתה יכול למצוא אנשים שלא שמעו קריאת התורה, וזה לא כל כך מסובך לעשות את זה. אבל אם אתה עושה את זה בבית כנסת, ולא תמיד אתה מצליח לאסוף אנשים מבחוץ, אז יש כאלה שהעלו רעיון, וזה רעיון נכון, שיעשו תנאי. אתה שומע את 10 הדיברות בבוקר בתפילה, ואז אתה עושה תנאי שאם בסוף לא יהיו שם במניין אחרי צהריים, לא יהיה 6, אז אתה עושה תנאי שלא יצאת ידי חובה בבוקר, ואתה תצא אחרי צהריים. אבל צריך שיהיה 10 גדולים שם. 10 גדולים בוודאי שצריך. 6 שלא שמעו. ועוד 4. עכשיו, התנאי הזה מועיל אם יעשה את זה 1 או 2, אבל אם כל המניין של 10 בבוקר, כל הבית כנסת יעשה תנאי כזה, אז אנחנו פספסנו, מכיוון שזה חובת הציבור, אנחנו חייבים שיווצר פה מצב שפה הייתה קריאת התורה, ולא כולם יהיו בתנאים, ואחר כך ילכו לעם שבשדות כדי לעשות קריאת התורה, זה דבר שהוא לא תקין. אין את זה יותר לקחת איזה ילד עם חומש או משהו, עם אי-אם. מחפש, אין ועוד מעט שקיעה. מכיוון שאלתר רבי בסוף, בשולחן ערוך, שולל את זה, אז אין. תימנים, ויש מקומות בעולם שפשוט לא יהיה להם אף פעם עניין בלי זה, אז מסתמכים על הדעה הזאת בשעת הדחק. שאלת השאלות של חג השבועות, זה מה דינה של גבינה צהובה לגבי צריך להמתין 6 שעות או לא. אז, יש בזה מחלוקת, אבל קודם כל נראה מה כתוב בהלכה בשורש. כתוב בהלכה, קודם כל הספרדים שנוהגים כאן כמנהג הספרדים, הם בכלל לא נהגו להמתין 6 שעות. כל הדיון זה בכלל לא לדעת הספרדים, זה רק לדעת הרמו. הרמו כותב להמתין 6 שעות. הסיבה שהוא כותב להמתין 6 שעות, הוא אומר שעה כנגד כל חודש שמיישנים את הגבינה. אז גבינה שמיישנים אותה במשך 6 חודשים, אז צריכים להמתין 6 שעות, זה לדעת הרמו. עכשיו פה באים הפוסקים האחרונים והם אומרים סברה שהיא סברה די חזקה. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, בדקתי שיש הרבה מהגבינות צהובות הפשוטות שאנחנו קונים בחנות שיש להם 6 חודשים. זאת אומרת, זה לא, יש הרבה מהגבינות צהובות שיש להם 6 חודשים. זה לא כולם, וזה גם כן משתנה מזמן לזמן בהתאם למרכיבים שהם מכניסים. אז קודם כל תדעו שלבוא ולהגיד ככה בשליפה שאין בעיה בגבינה צהובה היום, עד שלא בדקת, אל תהיה בטוח. 6 חודשים, הכוונה, אתה מתכוון זמן מדף? הגבינה צהובה של היום זה לא זמן מדף? כן. זה
לא בייצור עצמו, זה נקרא אישור, שזה עומד במדף. מכיוון שגם המדף עדיין יש, הוא עדיין נותן לו משהו. אבל ישנה טענה שטוען הפרי מגדים, וזו טענה מאוד מאוד חזקה. הוא טוען שכל העניין הזה של השישה חודשים, והוא בזמנו עוד אמר את זה, כל העניין הזה של השישה חודשים זה כאשר אתה עושה את הגבינה באופן הכי הכי פרימיטיבי שיש. 100% גבינה. אבל כשאתה עושה את הגבינה היום עם חומרים שמאיצים את התהליך, הם מאיצים את התהליך מאוד מאוד מהר, ותהליכים שפעם היו לוקחים שישה חודשים, אתה מגיע לאותה תוצאה בזמן קצר יותר, כי יש לך היום מרכיבים שעושים את זה מהר יותר. אז הנה, יש פה מישהו אומר 48 שעות, כן? אז מי אומר שכשהפוסקים דיברו, הם דיברו על המצב המהיר שיש היום, יש היום אפשרות להגיע לאותם תוצאות בפחות זמן. אז כיוון שכך, וחוץ מזה, תאכלו אתם כמה פרוסות של גבינה צהובה, תאכלו, ותראו שזה יושב לכם בבטן יותר שעות מאשר גבינה לבנה, מאשר זה. זה כאילו שאכלתם בשר בקר, ואתה מרגיש 12 שעות שלא בא לך לאכול, ככה זה גם הגבינה הצהובה. הגבינה הצהובה, או רוב ככל הגבינות הצהובות, לוקח להם המון זמן להתעכל. זאת אומרת שיש להם איזשהו מסה, יש כובד, יש להם איזשהו כובד לא רגיל, מעבר לשומן הזה, יש להם משהו פנימי. ולכן אני תמיד אוהב להגיד את זה בצחוס, אבל לצחוס הזה יש הרבה אמת. כל הרבנים שבקיאים בשולחן אורך ישר והפוך, אבל אין להם שום שיח ושיג בענייני קשרוס בפרקטיקה, אומרים שצריך להמתין שעה. כל הרבנים שעוסקים בכשרות, בלי יוצא מן הכלל, אומרים שצריך להמתין 6 שעות. אז למה זה באמת ככה? העדה החרדית, הרב לנדו, גם בתוך רבני חב"ד, אותם אלה שעסקו בנתינת כשרות למוצרי חלב, התעסקו בזה באופן ישיר או עקיף, כולם אמרו 6 שעות. כל מי שלא שייך לפרקטיקה, אלא שייך רק למילים הכתובות בספרים, אומר שזה צריך... אז מה הרבי מלמד אותנו? שכל דבר אתה צריך ללכת למומחה. כן? בנושא הביטחוני, תמיד הרבי לימד, שתלך למומחה. יש מישהו שהוא מדינאי, שהוא היה פעם בצבא, טוב, אז עכשיו הוא מדינאי, אבל הוא לא בקיא. אתה צריך ללכת למישהו שעוסק בכשרות ולשאול אותו על מה אתה מדבר. כשאנחנו מדברים על גבינה לבנה צפתית, מה שנקרא, גבינה צפתית מלוכה, היא לא צריכה המתנה של 6 שעות, זה לכל הדעות. כשאנחנו מדברים על גבינה מותכת, גבינה מותכת זה כמו נקניק בצד השני, זאת אומרת, הנקניק זה בבשרי, והגבינה המותכת נמצאת בחלבי. ממה עשויה הגבינה המותכת? ממה שעשוי הנקניק. מה יש בנקניק? הכל. עצמות, נוצות, פרש, הכל נכנס שם בנקניק. גם בגבינה המותכת נכנס הכל. נכנס גבינה ישנה מוטולת שכבר עבד עליה כלח, ונקברו כל מיני גבינות שהם כבר מאוד מאוד לא עבר עליהם התאריך, מתיחים את הכל ביחד ויוצרים מזה את המעדן הזה שקוראים לו גבינה מותכת. לכן גבינה מותכת היא אז אני אומר שגבינה מותכת יכולה מאוד להיות 6 שעות לכל הדעות. זאת אומרת, אם דיברנו עד עכשיו על, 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 אז יש אומרים שעה, יש אומרים 6 שעות, אבל המותכת היא זה גבינה שמעורבבת עם כל מיני... זה מותכת. כן. יש הלחמת, זה... משולשים. לא רק משולשים, יש גם מרובעים. יש גם מרובעים, כן. יש גם עיגולים עם פולחות. לא, אבל זה לא מדעת, זה לא מדעת. מה? יש הלחמת, זה מדעת שלהם היחיד. כן. זה חלבי אתה מדבר? כן. זה 6 שעות. זה 6 שעות, כן. אבל לפי מה שהרב אומר פה, גם כן גבינה צהובה זה 6 שעות. אז אני אומר שגבינה צהובה יש שתי דעות, יש מקלים, יש מחמירים. מי שמאוד קשה לילדים שלו, ילדים קטנים, בוא נגיד עד גיל של, אני יודע, קרוב לבר מצווה, והם צריכים לאכול את הגבינה הצהובה, והם אחר כך צריכים לאכול גם כן בשרי וכולו וכולו, אז אפשר יהיה להקל לילדים. למבוגרים לא הייתי ממליץ להקל, אני לא אומר שאסור, שאי אפשר להסתפק בשעה, אבל אני לא ממליץ, כי אני חושב שבהחלט זה די מסיבי, זה די כבד, וצריך, כמו שאומרים, להתייחס לזה.
אנחנו בחג השבועות... מה, מה, ממה היא עשויה? אני לא יודע, אם הגבינה הבולגרית זה מה שקורה העולם, גבינה, זה לא האחוז של הסומן, זה מעבר לזה. אם זה כמו צפתית, אז זה לא צריך 6 שעות. הרבה יותר, לא יודע, לא בדקתי, לא יודע. יש מנהג... רב, אנשים שלנו שואלים אותנו מה למדנו בשיעור, מה נגיד עכשיו? אני חושב הפוך, הם יבואו גם כן כדי להתווכח. לא, אני חוזר, אני אומר לזה שאני לא קונה יותר את הגבינה המותחת. הנה, ידעתי שזה יקרה. למה? אני לא ידעתי שזה זבל כזה, מה אני צריך לזה? הבית שלי בריא, אני לא מכניס את הזבל הזה של הגבינה המותחת. זה אחריות שלה, מה? לא. אז אין כפייה דתית. אין כפייה דתית. אני אגב שאני עצמא. אה, גם חלב? חלב רגיל, או כמה זמן להתעכב בבטן? חלב רגיל. גם חלב, כן, גם חלב. גם כמה זמן להתעכב בבטן? חלב מאוד במים. חלב מבחינה רפואית נחשב כאוכל. הרופאים קוראים לחלב אוכל, בשבילם זה לא נוזל, זה אוכל. אבל חלב זה 12 שעות? אה, טוב, אתה כבר נכנס לצדדים רפואיים. טוב, אז תקנה חלב עיזים. לא, חלב שלא מנהול בהרבה מהם. עושה הבדל בין הגבינה הצהובה הרגילה לבין הגבינה הבולגרית והגבינה הצפתית. כן, אין הבדל ביניהם, כי גם החלב עצמו לוקח לו זמן להתעכל. לא, זה שלוקח לו זמן להתעכל זה עדיין לא אומר שזה לוקח לו הרבה זמן להתעכל. יש? ויש. הרי רואים בפועל שהחלבי נתעכל מהר יותר, רואים את זה בפועל. לקטוס, שזה לוקח זמן. זמן, כן, ברוך השם, כל דבר לוקח זמן. מנהג חב"ד זה לא לשים פרחים וענפים בחג השבועות, וגם המנהג של ה... זה אחד ה... יש שני דברים שחב"ד והגאון מווילנה נפגשים ביחד. זה זמן קריאת שמע. זמן תפילה. כן, ולא לשים פרחים בבית הכנסת. שני דברים. מה ההסבר הזה? יש כמה הסברים. כל אחד פרח הוא מגיע. יש הסבר ליטאי ויש הסבר חסידי. ההסבר הליטאי זה מכיוון שהגויים בחגים שלהם שמים פרחים. אז אתה לא רוצה... אבל מה אומרים החסידים? זה שהגויים עושים וכי יאבד עולמו בשביל השוטים. הרי אנחנו התחלנו לפניהם. אנחנו, הר סיני העלה את הפרחים לפניהם. ההסבר החסידי זה הסבר שנוגע בכלל לזה שלא שמים קישוטים בסוכה, ולזה שלא מחפשים את הצרמוניה החיצונית בהרבה דברים. מחפשים שהמצווה תהיה מעודרת ויפה. אבל השקית של המצווה, השקית של התפילין, אף פעם לא עשו ממנה אצל חסידים עניין. עשו מהתפילין שיהיו מהודרות, אבל לא מהסקית החיצונית. אז אותו דבר, הקישוט, הסוכה תהיה מהודרת. הקישוטים, שלא נתבלבל אף פעם מה העיקר ומה התפל. אז זה, זה, זה היה המנהג. אבל עוד פעם, אם מישהו שעושה לו מאוד מאוד טוב על הלב, וזה מה שמזכיר לו... אתה אומר שהמנהג, הקרפס הוא חשוב יותר, וגם בשמחת תורה זה חשוב יותר. אז אתה רואה שבאמת הנושא הזה של שפיכת, אני אומר, של הפרחים נתפס חזק בהרבה הרבה מקומות. אבל אני חוזר עוד הפעם, מכיוון שאני אומר את זה ברמז, שמכיוון שהנושא הזה של פרחים הוא נכנס הרבה פעמים בקשר עם הקרן הקיימת לישראל ועם כל מיני נטיות ושתילות וכל זה, אז תפסו מזה רגליים קרות, כאילו חג השבועות זה חג של נטיות וכיוצא בזה, אז לכן, איך אומרים, לקחו רגל קרה בנושא הזה כדי לא להכניס את הדברים האלה כמה שיותר. אני שואל לגבי מנהג, אז יש, אומרים הרי הדרשנים שמנהג, אם אתה קורא אותה הפוך. האותיות גיהנום, כן. זה צריך להיות איזה מנהג. כן. נקודה נוספת, זה הנושא של חג המים.
חג המים זה היה, אני לא יודע, כשאני הייתי ילד זה היה מאוד מצוי שאתה הולך בחג השבועות ומשפריצים עליך מים בחוץ. או ביצים. חג הביצים, לא יודע. היום אני כבר, הרבה שנים כבר לא ראיתי את זה. מה, שזורקים ביצים? שזורקים מים. זה מים, ביצים. כן? קצת ירד, נכון? המתח ירד. או שזה ירד, או שהכבר שכונה מעט ילדותו. לא, זה לא שיש טלפון. כן. טלפון, מה כולם יוצאים? אז ככה, הנושא הזה של להטיז מים, זה נושא שכבר היה כתוב, זה לא שהמציאו אותו. היו אנשים מתנמנמים ככה בבית כנסת, אז היו שופכים עליהם קצת מים להעיר אותם. רגע, מזה הגיע העניין של המים? מזה נולד העניין הזה של המים. איזה קשר בחג שבועות למים? לא, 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 זה התחיל מזה. יש קשר, כי התורה נמשלה במים, אבל לא, לא, לא זה הסיבה. זה ששפכו מים אחד על השני, זה היה בשביל לעורר אותו, אבל צריך לקחת בחשבון שזה בעייתי, כי אם אתה שופך מים על הבגדים של השני, אתה עושה כיבוס. כי במים, שריית הבגד זה כיבוסו, אז זה בעייתי. אם תשפוך יין אולי, או משהו אחר מלכלך, זה אולי היה בסדר. אבל... אני אומר את זה בבדיחותה. לא, בבדיחותה, אני אומר את זה לא ברצינות. אני רוצה כאילו לשלול, כאילו שלמעשה, אם אתה שופך בפנים שלו מילא, אבל אתה שופך סתם מים לרחוק, וזה נופל על הבגדים של הבן אדם, זה דבר שהוא לא מעשי, שהוא יהיה אסור על פי הלכה. כעת, בדקות שנשארו, אני רוצה לעבור על כמה הלכות שקשורות ליום טוב עצמו, שצריכים לתת עליהם את הדעת. דבר ראשון, חברים, אכלתם בבוקר מאכלי חלב, אבל נתאר לעצמי שתרצו אחרי צהריים לרדת ולעשות מנגל. משום שזה דבר שלא יודע, עושים אותו הרבה. אם יש לכם זמן, לא יודע, חבדניקים אין להם אף פעם זמן. אחרי צהריים הם צריכים לעשות קריאת התורה לילדים. אז אין להם זמן. אבל על כל פנים, אם תתקלו, וזה נכון תמיד, שביום טוב כשרוצים לעשות מנגל, ישנם כמה דברים שצריכים לזכור. דבר ראשון, מותר להדליק אש, אסור לחבות אש. כשמנפנפים, אתה מנפנף, זה יוצר איזשהו כיבוי מסוים, ואחר כך זה יוצר איזושהי הבהרה. זה לא מוסכם על כל הפוסקים שזה תקין. אתה יכול להדליק, אבל אל תעשה לי נפנופים. דבר נוסף, כששמים את הבשר על האש, אז בדרך כלל הבשר הוא מטפטף. מכיוון שהוא מטפטף לפני, בשולחן ערוך כתוב שכשהבשר נמצא על האש הוא מטפטף ביום טוב, זה לא בעיה. משום שזה הדרך, וגם כשאתה הנחת אותו, זה הכל היה בסדר, והטפטוף התחיל רק אחר כך. אבל אם כשאתה מוביל את הבשר על האש, כבר יש טפטוף, אז אתה עושה כיבוי עוד לפני שהיה צריך להיות, וזה אסור. לכן כשמביאים בשר על האש ביום טוב, צריך לנגב את הבשר, ורק אחר כך להביא, שים אותו, ואז אחר כך אם יהיה מטפטף זה בסדר. אבל לא לפני שהנחת אותו, בדרך שאתה מניח אותו, זה כיבוי ביום טוב, זה דבר שאסור. צריך להשאיר אש לכל ה-24 שעות. אנחנו לא מדליקים נר נשמה בגלל שאומרים איזכור, זה לא מנהג חב"ד. אנחנו לא מדליקים נר נשמה בגלל שיש איזכור. אבל צריך להשאיר אש בגלל שזה יום טוב, כדי שתוכל להדליק אם תצטרך משהו. סיגריה. סיגריה זה באמת שאלה אם בכלל מותר ביום טוב לעשן אותה, מכיוון שרק צורך אוכל נפש התירו, אבל יש לה מקל על מי לסמור, בנוגע לסיגריה. סיגריה מותר רק מאש לאש ואסור לחבות אותה בסוף. צריך לקחת בחשבון שאת הגז שאנחנו משאירים אנחנו יכולים רק להגדיל ולא יכולים להקטין, לחבות, זאת אומרת להקטין אותו, לכן אנחנו צריכים להשאיר את הגז שיהיה, כמו שאומרים, שיהיה על אש מאוד קטנה, ואז אם אתה תצטרך, אז תגביע אותו, ולא הפוך, כי יכול להיות מצב שאתה רואה שזה הולך לשרוף לך את האוכל ולכבות אתה לא יכול. אדם שיש לו כמה מבארים, והוא הדליק אחד והוא מדי גבוה, והוא עלול לשרוף לו את האוכל, אז הוא צריך להדליק עוד אחד, ולא להנמיך את זה. אבל אדם שיש לו רק גז אחד, והוא כבר גבוה, ואם הוא ישאיר את זה ככה, אז האורז שלו יישרף, אז יהיה מותר לו להנמיך בלית ברירה, כיוון שזה לצורך אוכל נפש, אז הכיבוי יהיה מותר. אבל כל זמן שאתה יכול לעשות
באופן כזה ש, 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 שהאוכל לא יישרף על ידי גז אחר, על ידי אש אחרת וכיוצא בזה, אז אתה צריך לעשות באופן המותר. מותר להשתמש? לא, בשביל שזה לא ישרוף את האוכל אתה צריך רק להנמיר, לא לכבוד. מותר להשתמש? לא, לא. התשובה היא, אסור להנמיך. אם יש לך רק גז אחד ואין לך ברירה אחרת, האוכל הולך להישרף, אז יתירו לך להנמיך כדי שהאוכל לא יישרף. זה אופציה אחת. נקודה נוספת זה אם רוצים לכבות את הגז, מה עושים? אז מאז ומקדם, כשעם ישראל רצה לכבות את הגז, הוא לקח כלי מים והרתיח אותו. במשך הזמן הממציאים הגיעו למסקנה שזה לא עובד. כי באמת מים, כשאתה מעדה אותם, הם הולכים ויורדים, הם לא גולשים החוצה. כדי שהמים יגלשו החוצה, אתה צריך לשים בהם או ביצה או קפה. ואז הם נשפחים החוצה. אבל כדי שזה באמת יעבוד, אתה צריך, שזה יהיה טוב על פי ההלכה, אתה צריך גם לאכול את הביצה הזאת, וגם כן לשתות את הקפה, אחרת אתה סתם עושה פה משחקים. יש עוד אופציה שיש, שדיברו עליה, כי כתוב בהלכה שגרם כיבוי מותר ביום טוב. כיבוי אסור, אבל גרם כיבוי מותר. אז דנו האם מותר להוריד את הנצרה של הגז כלפי מטה כדי לכבות, ואז הוא ממשיך עוד לעבוד קצת, ורק אחר כך הוא נכבה. אני בדקתי, וכשאתה מוריד את הנצרה, אז מיד נעשה חלישות, רק כשהוא נכבה לגמרי מאוחר יותר. הנצרה של הגז? הנצרה של הגז. לא נקרא לכבות, מה ההבדל אם אני זורק על זה סמיכה? כי זה בגרם, אז זה לא קורה מיידית. ולכן אנחנו לא יכולים להשתמש בנצרה הזאת להוריד אותה. ישנו עוד פטנט שמדברים עליו, זה יש כתוצאה מהחום שהוא מחבר שני חתיכות מתכת, ואז כשאתה מפריד אותם, אז הנצרה שמחבה את הגז סוגרת אותו באופן עצמאי. אז שמים את הכף, ואז זה בעצם הפרדה שיוצרים לזה, הוא מצטנן טיפ טיפה, ואז בגלל שהמגנט מאבד את הכוח שלו בהצטננות, אז הוא מחבא. גם את זה בדקתי, וכששמים את הכף כבר מחלישים את האש. אז לכן, אמנם ישנם כל מיני שנתנו את הפתרון הזה, אבל הפתרון הזה הוא לא 100%. הפתרון של החגה זה הפתרון הכי טוב, הוא טיפה יקר, אבל יש לך אותו אחר כך לכל השנים, אתה מפעיל, חגה זה כזה טיימר, כפתור טיימר, הוא סוגר לך את הגז אחרי שאתה הדלקת, זה דבר שאפשר להשתמש בו ביום טוב, וכמו שאמרתי קודם, אפשר להשתמש ביום טוב גם בכלי עם הקפה או עם ה... מה אם מקצוע חלון נכנס רוח ומחווה? הבעיה היא שפה זה יכול לקרות בידיים. כי ברגע שאתה פותח את החלון, יש אל תרבה בקונטרס אחרון, בהלכות שבת, שברגע שיש רוח ואתה פתחת את החלון, אז אתה קיבית בידיים. אז זה נחשב שאתה קיבית בידיים, זה לא נחשב שאתה... זה קרה אחר כך. אם פתחת את החלון ולא קרה כלום, ורק אחר כך באה רוח, רק אחר כך נכבטה... כל עניין, זה לא... אז זהו, אז תלוי, אם אתה יודע ב-100%, איך אתה יכול לדעת? יכול להיות שתפתח את החלון, בדיוק תהיה לך רוח שתחבא. ואם אני אהיה מה שנקרא כאילו חוכן וישים איזה סביכה ולאט לאט... אני אגיד לך, ואם אתה תהיה גם בפנים וגם בחוץ כמו אליהו הנביא, ותדע מה קורה בחוץ, ואז תפתח את החלון מבפנים, אז זה באמת בסדר. ועוד אפשרות יש לך להחזיק מישהו עם פלאפון בחוץ שיגיד לך אם עכשיו נובש שבט רוח. רגע, הרב, אני, יש לי... רק שיבינו שזה בדיחה חס וחלילה, שלא יחשבו שאמרתי שאפשר להחזיק טלפון בשבת. רגע, שנייה, הרב, אני, החלון שלי הוא עד לים. יש לי רוח מאוד חזקה בו. בטח, מה? אז אם אני פותח... זה רק מגדיל את הבעיה. לא, אז לכן אני אומר, אני אשים איזה משהו. אבל זה שאתה מרים אותו לאט לאט, זה נקרא שעשית בידיים. מה שאתה... אתה ניתן לזה היתר, מה? אני כל השיעור אמרתי רק היתרים. תשלם, תקבל, נשמע. את כל הפטנטים הרב הורס לנו. אתה מגיע, אתה חוזר הביתה, אתה מבין שכל הפטנטים אסורים. למה? הנה, יש לך כוס... הבטאתי עם ביצה ומים אתה יכול. אחרי זה אתה מקלל כל זה שאתה צריך שם, בלי סוף שם, הכל שם, קפה שם, הכל ה... כל הזה הפך קפה שם, אתה צריך להרים אותו. כולו הפך שחור, טהור הוא. אתה לא נדלק חודש שלם בגלל שהכל נכנס בתוך החריצים שם.
אמא שלי הייתה עושה את זה ואחרי זה שומרת. אני אומר לך, הדת של אמא שלך היא הדת האמיתית. עזוב, אל תמציא דתות חדשות. טוב לנו עם הדת הישנה. אנחנו לא רוצים... 300 שקל חגג, זהו. זה לא סוף העולם. באופן שיהיה, באופן קשר, באופן מושלם. אם יש צורך, נעשה מקבית אחרי השיר. נפתור את הבעיה. נקודה נוספת, בין יום טוב לשבת. חברים יקרים, אתם רוצים לשאול שאלות או שאני אגיד? ביום טוב מותר אוכל נפש, אבל לא הכל מותר. ביום טוב אסור לשחות פירות, לעשות מיץ. גזרו, אין. ביום טוב אתה יכול לשחות לימון לסלט, כמו בשבת. אבל לשחות כוס מיץ תפוזים אתה לא יכול. וזה גזרה, אפילו שזה אוכל נפש. למה אסור? אפילו לכוס אחת אתה לא יכול. לא משתמשים במסחטה ביום טוב. ביום טוב אסור לבן אדם לעשות בורר, אבל בשונה משבת. בשבת, מהם הכללים של בורר על רגל אחת? אסור לברור פסולת מאוכל בכל מצב. מותר לברור אוכל מתוך הפסולת לאלתר. ביום טוב יש כלל נוסף. מותר לברור פסולת מתוך האוכל לאלתר. אם זה פחות יגיעה מאשר שתברור את האוכל מתוך הפסולת. עשו לך איזה הנחה. יש עוד הלכה שקשורה ליום טוב, היא קשורה עם הלכות לש. כשרוצים לעשות למשל סלט ביצים או סלט חינה בשבת. אז אנחנו צריכים להיזהר, קודם כל צריך לעשות לפני שבת. אבל אם לא עשינו, אנחנו צריכים להיזהר משני דברים בשבת. א', אנחנו צריכים להיזהר בזה שאנחנו שמים את המים קודם ורק אחר כך שמים את התחינה או את המיונז וזה אחר כך, שזה שינוי, כי תמיד שמים קודם את התחינה ועליה שמים את המים. זה שינוי אחד. השינוי השני... לש. והשינוי השני זה אנחנו צריכים להרבב בצורה משונה מדרך החול, שזה באופן של שתי וערב ולהוציא. שתי וערב ולהוציא. מי שרוצה לעבוד על מידת הסבלנות, שינסה לעשות חינה בצורה הזאת. זה מאוד... בשבת אסור לעבוד ככה את התחינה? אסור לעבוד את התחינה. ככה זה חייב להיות שתי וערב להוציא. שתי וערב. מה עם קודם? מה, זה לא לש? זה עדיין לש. אבל אתה עושה איזשהו שינוי, עקר. כן. עכשיו, ביום טוב עושים לך הנחה. תעשה אחד משתי השינויים שאמרתי. השני מותר. עכשיו, באופן... לא, זה מאוד... אתה יכול לשים את המים קודם, ואחר כך להרבב את התחינה. באופן פשוט, הרבה יותר קל. עכשיו, ביום טוב ישנה עוד הלכה שהיא מאוד חשובה. מותר לך להכין ביום טוב מאכלים, אבל כל דבר שהיית יכול להכין לפני יום טוב, אסור לך להכין אותו ביום טוב. היום שיש מקררים, זה מאוד משנה. עכשיו בואו נדבר רגע, בואו נראה כמה אתם מבינים באוכל. שניצלים. יש הבדל בטעם של השניצלים, עושים אותו בערב יום טוב, או שעושים אותו ביום טוב, שעה לפני האוכל? בוודאי שיש הבדל. ודאי. אז מותר לעשות שניצלים באותו יום. האם בתחינה יש הבדל אם עשית אותו ביום שישי, זאת אומרת בערב חג, או שעשית אותה בתוך החג? האם יש הבדל? למביני עניין כן. אני למביני עניין. תאימה כשהיא נשארת כאן, שאתה עושה את זה. זה לא מה שצריך לשים לבוא עושה מניין מאוכל. שמה? שלא עושה מניין מאוכל. לא בתור השביעי, לא בתור... מה הוא אמר? מה הוא אמר? שלא עושה מניין מאוכל. לא עושה מניין מאוכל. לכן יש פה כאלה מחלוקות. אם היינו למשל, לא רוצה להגיד, באיזה בית כנסת של אנשים שיודעים לאכול, אז לא היה מחלוקות, כולם היו אומרים דבר אחד ברור. זה שיש מחלוקות זה המעלה שלכם. רגע, מה עם ביצה? סלט ביצים? האם מותר למעוך ביצה? ביצה היא לא נחשבת, נדבר קודם כל על השבת. ביצה לא נחשבת כגידולי קרקע.
מכיוון שהיא לא גידולי קרקע, אין בכלל בעיה של תוכן בביצה. אבל יש לא להשתמש בכלי המיוחד, שזה האלה ש- שעושים לך, איך קוראים לזה? פורס, הוא עושה לך כל מיני פומביה. עם זה לא משתמשים לא בשבת ולא ביום טוב, אבל עם מזלג אתה יכול לשחות, אין עם זה בעיה בכלל. גם בשבת וגם ביום טוב. רגע, למה אסור? כי מה? בכלי הזה, זה נראה כמו שאתה הולך לעשות משהו תעשייתי. אתה הולך עכשיו למכור סלט ביצים. למה? אני יודע שאתה לא, אבל זה הגזרה של חז"ל. מה, יש את הפורש היום? פורש הפורש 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 הפורש. כן, כי זה... בחנות פורש ככה? לא, כי זה פורש בבת אחת. זה פורש בבת אחת, כמה חתיכות ביחד, אז זה עושה אותו בעייתי. זה עושה אותו בעייתי. כשרוצים לעשות גירוד של אוכל, אנחנו יכולים לעשות את זה בפומפייה, אבל בשונה מדרך החול. זאת אומרת, מגרדים בדרך כלל מלמעלה למטה, ופה תצטרך לגרד אותו, תחזיק את הפומפייה הפוך לגרד, כי זה כלי מיוחד, זה מאותה סיבה שדיברנו. כיוון שזה כלי... טוב, יום טוב, יום טוב. בשבת זה אסור. ביום טוב זה באופן שונה. זה גם מקרה שני? מה זה להחליף? זאת אומרת, אם אתה רוצה לשבור... לא. הוא שואל שאלה טובה. החלפת ידיים זה דבר שמועיל רק בכתיבה. אדם ימני שיכתוב ביד שמאל, הוא מוריד את איסור הכתיבה מדאורייתא לדרבנן. אדם שמאלי שכותב ביד ימין, גם כן. אבל בשאר כל הדברים אין הבדל של ימין ושמאל. כי בסופו של דבר, כשאתה מתעייף את היד הזאת, אתה מעביר ליד הזאת. אבל כשאתה כותב, אתה לא יכול להעביר ליד השנייה. לא ראיתי בן אדם שהיד שלו התעייפה והוא מעביר ליד השנייה. ישנם בודדים כאלה שמסוגלים לעשות את זה. כן, אבל האנשים הנורמטיביים, זה לא הקטע שלהם, זה לא העניין. טוב, חברים, מה אתם רוצים לשאול? לאו דווקא על שבועות. אני הייתי רוצה לשאול שאלה חשובה. כן. מה עם המשיח? לא, זו שאלה. הייתי שמח לשמוע, אם אפשר, למרות שזה לא ממש הלוך, את הסיבות למאכלי חלב וחג השבועות, אשר היה המון, נכון? אוי, המון, בעזרת השם. רק נתן אחד, אבל יש הרבה. כן, יש הרבה, שהר סיני קוראים לו הר גבנונים בתהילים. אז זה סיבה לאכול גבינה. יש לך סיבות, היהודים בדברים האלה, קוף נון טעמים יש לך. טוב, זה התירוץ שאמרנו. עכשיו בוא נראה, מישהו רוצה קודם כל הלוך למעשה, כן? מישהו רוצה עוד לשאול? על הפלט או לרגלי קודם? הוא שאל שאלה קודם על הפלט, האם אני יכול לשים חמין בשרי, וגם נגיד בורקסים חלביים. אז בהלכה כתוב שכל זמן שהעדים של אלה לא מתערבבים עם העדים של אלה, אין לך בעיה. אני לא שם לזה סמיכה מעל כולם. אתה לא שם סמיכה, או שאתה לא מצמיד אותם אחד ליד השני. ברגע שיש מרחק ביניהם, אין לך בעיה, אתה יכול לשים. זה נכון גם לגז בעצמו, כשאתה רוצה לחמם דבר על הגז, ויש לך סיר בשרי וסיר חלבי, אם הם לא צמודים ולא מעלים עדים אחד לשני, זה מותר. לא, זה רק אם יש הרבה עדים זה יהיה אסור, כן. יש כאילו משהו בלחלק, כי בגז כל יש לעצמה. כאילו הפלטה ויש איזה גוף חימום אחד, לא, אולי זה עובר, זה כן מבשל. אנחנו בזמנו דיברנו שיש, יש, יש הידור לדעת הרמו, שאם הקיריים הם בשריות, אפילו אם הם נקיות, אל תשים סיר חלבי עליהם, זה הידו. אותו דבר יהיה אם הפלטה הפכה להיות בשרית במשך כל השנה, אז אל תשים עליה סיר חלבי, זה הידו. אבל כשאין לך ברירה אחרת, או שאתה יכול לשים איזה נייר כסף שמבדיל, אז הכל בסדר. אז אתה פותר גם את ההידור הזה.